ההתנהלות הפוליטית של נאווי בשמאל הקיצוני. שזה לא הראשון שקורה, הרביעי אולי. ואני מוסר אותם ישר לתמונות, את הטלפונים שלהם, את השירותי הביטחון הפלסטיני. כן. ומה הרשות עושה כדי למנוע את זה? תופס אותה ברצון. או. אחרי שיורק לו פעם, נורצה לרובי. שזה? אני אותם. זה קודם צודו, אחר כך גזיינת.